אחים יקרים, זה לא רק תפילין. מתי אני מקבל מאנשים, לפני שבוע אצלי במשרד מישהו, שלום כבוד הרב, כן! הרב, באתי להכיר לך טובה. אתה לא מכיר אותי, אבל אני מכיר אותך. מה אתה רוצה? באתי לקנות מטר בבניין. מאיפה אתה? מירושלים. מה אתה רוצה? מאיפה אני מכיר אותך? אומר לי, תשמע, לפני 4 שנים שמעתי דיסק שלך. אתה אומר לך, אני נראה, רבותיי, בן אדם חליפה מקבעת, אומר לי, אני חרדי. אשתי חזרה בתשובה חרדית, כל הילדים שלי בתלמודי תורה. איך אני להכיר לך טובה? בבקשה. בא חתם על הוראת קבע של מטר לבניין. אמרתי לו, בוא נעשריך. אמר לי, הרב, אתה לא יודע כמה אנשים. אומר לי, דיסק אחד. אחים יקרים, אחד שהקשיב, אוזן פתחה, הוא באמת הסכים לשמוע, תראה לאן זה הגיע. פעם אחת, הוא שמע. זהו, שימו את חי נפשכם. רבותיי, אתם לא יודעים, מי שנתן לו את הדיסק הזה, מה המעלה של האיש הזה? מי שנותן למישהו פעם אחת, בוא איתי לשיעור, אתה לא יודע לאן זה יגיע, אח שלי. אתה לא יודע. אשתו תחזור בתשובה, אשתו תשמור טהרת משפחה, רבותיי שכאלה הולכים בלי כיפה, אבל אשתו קיבלה טהרת משפחה. מה אתה יודע עליו? דורתו בלי כיפה, דורתו בלי שבת. אתה אומר, מה יצא? בוא, לא, בן אדם לא עובר על קריטות של, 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 של אחד שחיים נידה. אתה מבין מה שזה? אנחנו לא מבינים. מה? אתה רואה בעיניים, אדם יראה לעיניים. אתה לא יודע מה הוא עושה. אתה לא יודע שבבית הוא מניח תפילין. אתה לא יודע שהוא פתאום שומר כשרות. מה, הוא יספר לך? מה אתה חושב שהוא בא לספר לך? רבותיי, אנחנו לא מבינים מה שהוא אחד עושה. מה מילה אחת של תורה עושה? מילה אחת. אתם כמה אנשים באים אליי, הרב, אתה זוכר פעם, לפני 15 שנה, כן, אני ממש זוכר אותך. היית באיזה בית אבלים? אני זוכר אבלים, אפילו את המת אני לא זוכר, אני אזכור אותך, אני יודע מי אתה. אתה אמרת מילה, וואלה, אתה לא מבין מאז, פחד! אתם לא מבינים, אחי, זה לא יתואר. אני אומר לכם, אתם לא מבינים, אני לא מבין, אף אחד לא מבין. אתה זורק, אתה זורק, שלח לכם לך על פני המים, כי ברוב הימים תמצא היום. כל אחד מאיתנו ידע, ערכים יקרים. הבנים זה התלמידים, התלמידים זה הבנים. מי שלוקח יהודי לתורה, זה הבן שלך בעולם הבא. בן שלך, כמו שהבן מעלה את אבא שלו בעולם הבא, זה כמו הבן שלך, הוא מעלה אותך, מעלה אחרי מדרגה בגלל שאתה חיזקת אותו.